שמי פליקס פיינברג, אני מורה לעברית הרבה זמן, אבל המקצוע שלי זה מקצוע גיאולוג. אני עבדתי הרבה שנים בסיביר, במזרח הרחוק פה, ואפילו לא ידעתי מה זה שפה עברית. כי אסור היה אפילו לדעת שאתה יהודי. וכשאני בסופו של דבר חזרתי לפיטרבורג, אז ללנינגרד, והתחלתי ללמוד עברית פה. ואז הייתה תקופה מאוד מאוד משונה. זאת הייתה תקופה שאני קורא את דור הדירות. כשכל התרבות, התרבות היהודית הייתה מרוכזת בדירות, אולפנים, הרצאות על היסטוריה ואפילו תיאטרון, הכל היה בדירות. ואפילו לפעמים אני מתגעגע על התקופה הזאת, כי אז הרבה אנשים רצו לעלות לישראל ולא הייתה להם אפשרות כזאת. והיו המון סירובניקים שלא נתנו להם לא לעלות וגם לא לעבוד, כי הם היו מהנדסים ואסטרונומים וכל מיני אנשי מוח. באמת הם עבדו כשוטרים וסיפניקים שמחממים את המים בבתי רחוצות. אבל לא פחדו, בכל זאת לא פחדו. וגריגורי וסרמן, שעכשיו הוא רב בחיפה, הוא עשה הרצאות על הדת, על תנ"ך, על כל מיני דברים כאלה. בדירה קטנה, בדירה פי שתיים פחות מזאת, היו עד 90 אנשים נאספו ושמעו, הם עמדו, הם שמעו בעמידה כמו בטרליבוס בזמן פיק. וכולם ידעו שזה מסוכן. וגם המורה האהוב הראשון שלי, אלכס זליצ'ונק, שהוא עכשיו גר בחיפה, הוא כמה שנים היה גם כן במחנה הריכוז, נאסר, והוא היה בקזחסטן כמה שנים. ואמרו לו שהוא אף פעם לא יעזוב את המדינה הזאת, אבל הדברים משתנים כידוע. אני לפעמים מתגעגע על התקופה הזאת, כי אז הייתה אידיאולוגיה, את יודעת, ולא פחדו. לפעמים. אני לא רואה קהילה ממשית. אולי זה בגלל שאני די זקן ואולי אני מרגיש אחרת. אולי, כי אני בן 80 כרגע. כשבסופו של דבר התקופה הזאת נגמרה והיה אפשר ללמד באופן לגיטימי את השפה. החבר שלי, גריגורי לוין, הוציא להקים אולפן. אפילו לא ידעתי מה רע בלימודים בדירות. ועכשיו, 1990, כן, היה השיעור הראשון פה. אז היה לנו בהתחלה 14 אנשים, תלמידים. כעבור שנתיים
Можна там ходшаєм, гайоквар, камемот. В Адахшах анахну каємім, в лімадну йотер ме хамеша сар елев тальмідім. За гамадон газе за гакуца, гахегога баїр, в ані афілю хошев шолог ло рак баїр газот. В по анахну карану гарби кама асарот ми софрім ісраїлім в гамми гатанах гахі анахну гавім от мир шалев по. ואני צריך לומר שהמשתתפים בחברי המועדון זה משהו נפלא. בטח שאני הייתי מורה לכמה מהם, אבל למשל קיריל ואירינה הם יודעים עברית טוב ממני בטח. בשביל שבהתחלה אני חלמתי לעלות לישראל, אבל תקופה הייתה כל כך קשה שאי אפשר אפילו היה לחשוב על זה. אני לא הייתי סירובניק, אף כי אני השתתפתי. אבל לאט לאט הזדקנתי. ואז חשבתי, קודם כל, נו, אשתי היא רוסייה. כל הקרובים שלה פה, ולי אין קרובים כמעט ואין, לא פה ולא שם. ומה אעשה בישראל בגיל שלי? פה יש לי עבודה שאני חושב שזאת עבודה מאוד חשובה, ואני חושב ככה, שהדירה שלי והמועדון והחלום זה חלק ממדינת ישראל, ואף כי הרבה שנים מדינת ישראל לא עוזרת לנו, אבל אנחנו עוזרים לה.